רש"י מביא בסוף פרשת האזינו, כשהתורה מדברת על פטירתו של אדון כל הנביאים, הלא הוא משה רבנו. אז כתוב הפסוק כך, וידבר אדוני אל משה בעצם היום הזה לאמור. עלה אל הר העברים הזה, הר נבו, אשר בארץ מואב, אשר על פני ירחו, וראה את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל לאחוזה, ומות בהר אשר אתה עולה שמה, ויאסף אל עמך כאשר מת אהרון אחיך באור ההר, ויאסף אל עמיו. כאן באה בשורה לאדוננו משה, שהגיע זמנו להיפטר מן העולם. רק איך הפרשייה הזאת פותחת, וידבר אדוני אל משה בעצם היום הזה לאמור. וידבר אדוני אל משה לאמור, לא מספיק. כך יש בכל התורה כולה, וידבר אדוני אל משה לאמור. מה זה הלשון בעצם היום הזה? מה ההדגשה? זה סופה של תורה, ורש"י בעצם נזכר ומזכיר לנו בשם המדרש, שכיוצא בזה מצינו בעוד כמה וכמה מקומות בתורה. ההדגשה הזאת של בעצם היום הזה. כשהתורה תכתוב את הלשון בעצם, משמעות המילה בעיצומו של יום. בעצם היום, באמצע היום, בעיצומו של יום. מה נפקא מינה אם זה בעיצומו של יום, או תחילת היום, או סוף של יום, או בלילה, מה הדגשה מתי? העיקר שהיה ציווי. אני קורא בפניכם את הרש"י, נפנים את הדברים טוב, נשאל את השאלה, ונצא למסע קצר, בעזרת השם יתברך, ונראה לבסוף איך יתחברו הדברים. שבוע הבא בעזרת השם, כעכשיו, ליל יתקדש החג, ראש השנה, יום הדין. אומר רש"י כך, בשלושה מקומות נאמר בעצם היום הזה. התורה בשלושה מקומות. אופן שלושה מקומות שרש"י בשם המדרש עומד עליהם. אחד, נאמר בנוח, אצל נוח, הגיע העת להיכנס לטבע, מבול צריכי לבוא לעולם. בעצם היום הזה בא נוח, ואשתו ובניו ונשי בניו אל הטבע. אז מתי זה היה? בעצם היום. מה הדגשה בעצם היום בא נוח? אומר רש"י, במראית אורו של יום. באמצע היום, אור טוב, נהיר, צלול, כולם רואים את כולם. אז בא נוח עם משפחתו לטבע. למה? לפי שהיו בני דורו אומרים, היו ליצנים בדור, היו רשעים בדור, שנוח היה מזהיר אותם, תיזהרו, תחזרו בתשובה, אם לא יבוא מבול, אם לא יבוא מבול. והיו מתלוצצים, היו ליצנים, לא התייחסו אליו. לבסוף אמרו לו, מה חשבת נוח? וכשיבוא אותו היום שאתה מדבר בו ויתחיל מבול, חשבת שאתה תימלט על נפשך, אתה ובני ביתך, ומה אנחנו? נגבע במבול, היו לא תהיה. אם אנחנו לא נכנסים, גם אתה לא נכנס. אמר הקדוש ברוך הוא, הריני מכניסו בחצי היום. אני לא יבריח אותו. אמר לרשעים, מה חשבתם שאני אעשה משהו באמצע הלילה? לא. הרי אני מכניס אותו לעיניכם בחצי היום, וכל מי שיש בידו כוח למחות, יבוא וימחה. בואו נראה מה אתם יכולים לעשות. איימו לקחת קרדומות, גרזנים ולשבור את הטבע. אני מכניס אותו לעיניכם באמצע היום. בעצם היום הזה בנוח. מי שיכול לעכב בבקשה שיבוא. הבנו למה הדגשה בעצם היום הזה בנוח? מובן. עוד מקום כתוב,
במצרים. כשעם ישראל הגיע זמנם לצאת מארץ מצרים, אומר רש"י, בעצם היום הזה הוציא השם את בני ישראל, כל צבאות בני ישראל מארץ מצרים. מתי זה היה? בעצם היום הזה. למה? לפי שהיו המצרים אומרים, אם אנחנו מרגישים בהם שהם עומדים לצאת, אנחנו לא מניחים אותם לצאת. ולא עוד, אלא אנחנו נוטלים סייף וכלי מלחמה והורגים בהם. לא ניתן להם לצאת. מה יעשה הקדוש ברוך הוא כדי שהם לא יעקבו? אז מה יעשה? הבריח אותם באמצע הלילה? לא. אמר הקדוש ברוך הוא, הריני מוציאן מתי? בחצי היום, וכל מי שיש בידו כוח למחות, שיבוא וימחה. בואו נראה. מה אתם רוצים לעכב אותם מלצאת? בואו נראה מה אתם יכולים. לעיני כולם. אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. מובן? מובן. איפה המקום השלישי? פטירתו של משה. בעצם היום הזה הקדוש ברוך הוא אומר לו, הגיע זמנך למות. באמצע היום אני לוקח את נשמתך. באמצע היום. שכל הרופאים, לא הסטאז'רים, הפרופסורים נמצאים במחלקה, עוקבים אחרי המוניטור, אני לוקח אותך. אני כבר מדגיש את שאלתי. אומר רש"י, אף כאן במיתתו של משה נאמר בעצם היום הזה. למה? לפי שהיו ישראל אומרים, אם אנחנו מרגישים בו במשה שהולך למות, אין אנחנו מניחים אותו. לא ניתן לו למות. אדם שהוציאנו ממצרים וקרע לנו את הים והוריד לנו את המן והגיז לנו את הסלב והעלה לנו את הבאר ונתן לנו את התורה, אין אנחנו מניחים אותו למות. זה דור דעה. בני ישראל, דור מקבלי התורה, חכמים היו. הם אמרו שמה? אם אנחנו מרגישים שמשה רבנו אוטוטו הדופק, הלב הולך לנדם, לא נותנים לו למות. אמר הקדוש ברוך הוא, הריני מכניסו בחצי היום. בעצם היום הזה, משה בוא תעלה, נראה מי יכול לעכב. מי יכול למנוע אותי מלהרוג אותך? שואלים המפרשים, היה עוד מקום להגיד שלצני הדור ימנעו את נוח מלהיכנס לטבע. אפשר למנוע אותו מלהיכנס? כן, יתפסו אותו פיזית. ולמנוע את בני ישראל לצאת מארץ מצרים, אפשר? אפשר, פיזית. אומר הקדוש ברוך הוא, בוא נראה. אבל איך אפשר למנוע אדם מלמות? תפוס אותו חזק. נקבט המון איתו, כדי שלא נראה מה המצב הבריאותי. מה אתם יכולים לעשות? אומרת הגמרא, 3 שותפים באדם. אביו, אמו והקדוש ברוך הוא. כל אחד נותן את החלק שלו, נכון? כשמגיע זמנו של האדם, לוקח הקדוש ברוך הוא את חלקו, והרי הוא מונח כאבן שאין לה הופכים. אומר הקדוש ברוך הוא, הנה, השארתי, אני לקחתי את החלק שלי. אלוקיי, נשמה שנתת בי. לוקח את הנשמה, משאיר את הגוף. אז מה סברו דור המדבר? היו חכמים, אלה קיבלו את התורה. אם אנחנו מרגישים שמשה רבנו מגיע זמנו למות, היה לא תהיה, לא ניתן לו למות. מה אתם אומרים? מה תעשו? אנחנו נחבק אותו, נקיף אותו, נתחיל לשיר ביחד, אהבה, נגילה. מה תעשו? מה יכולים לעשות? ועוד הקדוש ברוך הוא מתייחס אליהם. אומר להם הקדוש ברוך הוא, אני אכניס לכם אותו לעיניכם, נראה מי יכול. מה היה ואמינה? מה הם יכולים לעשות? שאלה מובנת? אתם זוכרים את התפקיד שלכם? אני לפני 3 שעות, ברוך השם, נחתתי בארצנו הקדושה, אחרי 15 שעות של טיסה. אז הטייס קיים בעצמו כל מטוסנו, שבו בשלום. עכשיו אתם תפקידכם, זו השאלה. אני יוצא קצת איזה סיור מעל שמי לבנון, קצר. אתם בעזרת השם אחראים להזכיר לנו את השאלה הזאת, לתרץ אותה. זו שאלה קשה. מה סברו עם ישראל? איך אפשר למנוע מאדם למות? תחבק אותו, תחזיק אותו, אתה יכול לתפוס את הנשמה שבו. כולנו מכירים את הסוגיות, הגמרא, מסכת ביצה, דף ה', עמוד א', דפי עמוד ב', תראו שם, אני לא אלאה אתכם.
שם הגמרא תסביר, בחוץ לארץ, כל יום טוב הם עושים שניים. נקרא יום טוב שני של גלויות. חוץ לארץ, יום טוב שני של גלויות. יש יום שני. אחד בטוח הוא חול. הם מספק עושים שניים. אחד קודש, אחד חול. מי הקודש, מי החול? מדינא דגמרא. לפני שהיו בקים בקיבוע דיירחא, לא ידעו מי קודש, מי חול. לכן יש על זה סוגיות, ולכן גם להלכה, ביצה שנולדה מיום טוב ראשון, היא מותרת ביום טוב שני של גלויות, שם בחוץ לארץ. למה? ממה נפשך? אם הראשון קודש, השני חול, מותר. ואם הראשון חול, אז היא נולדה בחול, מה הבעיה? אין שום בעיה. זה חוץ לארץ. ראש השנה, בכל העולם עושים יומיים, גם בחוץ לארץ, גם בארץ ישראל. למה? שאלה יפה, למה? זה תראו את הגמרא, מסכת ביצה שם דף ה', למה בראש השנה, גם בארץ ישראל יעשו יומיים? אני רומז לכם רק במבנה. שאר החגים נופלים מתי? באמצע החודש, סוכות ט"ו, פסח ט"ו, אפילו שבועות ו' או ז', מחלוקת רבי יוסי חכמים, תראו מסכת שבת. אז הבעיה, עד שהיו מודיעים שהתקדש החודש, ההשלכה, הנפקמינה הייתה יותר לבני הגולה. אז בהגיע החג עדיין לא ידעו מתי קידשו את החודש. ראש השנה מתי יוצא? תחילת השנה. תחילת החודש. ראש חודש זה ראש השנה. אז הבעיה עכשיו, מתי קידשו את החודש, מתי ראש השנה, היא גם לקרובים, גם אנשי ארץ ישראל. גם הם היו בתוך הקלחת. רק שזה קצת יותר עמוק, כי להלכה אנחנו נוקטים מדינא דגמרא, שראש השנה, שניהם קודש. שניהם קודש. זה לא אחד קודש אחד חול, אלא זה קדושה אחת. בסדר? תזכרו טוב. ראש השנה, לכן בראש השנה ביצה שנולדה ביום הראשון, אסורה גם בשני. נכון שאנחנו מחמירים גם לא להכין מהראשון לשני, תראו בסימן תק"ג מרן סעיף א', כי אנחנו חוששים לדעה שסוברת שגם ראש השנה זה קודש וחול, אבל בפשטות אנחנו נוקטים שמה? שזה קדושה אחת. זה הטעם שיש בתלמוד. בתלמוד פחות או יותר, אני קצת קיצרתי, אבל על פי הפשט, לכן גם בארץ ישראל עושים ראש השנה כמה? יומיים. בזוהר הקדוש כתוב טעם אחר לגמרי. אומר רבי שמעון בר יוחאי, ראש השנה יומיים. למה יומיים? חייב יומיים. אומר רשב"י, חייב יומיים. איך לא? הרי איזה חג זה? זה ראש השנה זה יום הדין. הקדוש ברוך הוא דן את עולמו. אומרת הגמרא מסכת ראש השנה דף ט"ז עמוד א', בארבעה פרקים העולם נידון. ראש השנה, כל העולם כולו עובר לפניו כבני מרון. כל העולם כולו. כולם. יהודים, לא יהודים, כולם, נסראללה, קמלה, כולם עוברים. מתי? בראש השנה. גם מי שאתאיסט, לא מאמין בראש השנה, מה אתם אומרים? הוא לא מאמין שיש אלוקים. אלוקים שופט אותו בראש השנה, הוא בראש השנה נושא עלינו אבא. הוא לא יהיה בבית הכנסת, ידונו אותו? ידונו אותו. כל באי העולם עוברים לפניו כבני מרון. זה ראש השנה. אומר רבי שמעון בר יוחאי, ראש השנה זה יום הדין. יום הדין חייב יומיים. אם זה יום הדין, אז אי אפשר רק יום אחד. אי אפשר לגמור את כל העולם כולו ביום אחד. צריך שניים, צריך יומיים. הקדוש ברוך הוא לא יכול ביום אחד. זה הרבה אנשים. זה הכוונה של רבי שמעון בר יוחאי? לא. אמר רבי יוחנן, וכולן נזכרין בסקירה אחת. היוצר יחד ליבם, המבין אל כל מעשיהם. הקדוש ברוך הוא צריך יומיים, צריך יום. ברגע אחד, כל העולם עובר לפניו. אז מה התכוון רבי שמעון באומרו, ראש השנה זה יום הדין, אז צריך יומיים. אז הנה הוא מסביר את עצמו. אומר רבי שמעון, למה יומיים? כי זה יום דין. יום דין
אז עשה הקדוש ברוך הוא חסד עם בריאותיו, שימי הדין הם חלוקים במהותם. יום הראשון קורא לו הזוהר הקדוש יום דין, מה? דינה קשיא. בעברית הדין קשה. יום השני של ראש השנה, דינה רפיה. הדין הוא רפוי, חלש. קל יותר. ביום הראשון קשה, ביום השני חלש. אגב, אצל שופט בשר ודאי, אם אני אגיד לך, תשמע, אני מפחד מהדיון הראשון. למה? מה? הולך להיות לך מסכת דיונים. לא, בראשון אני כבר לחוץ. למה? העורך דין שלי, התותח, הוא לא יספיק להיות בדיון הראשון. העורך דין שלי מסובב את השופטים, אי אפשר עליו. תמיד הוא ימתיק את הדין. אז עד שהוא יגיע רק בדיון השני אני רגוע, אבל בדיון הראשון אני בלחץ. זו תשובה די אופיינית בימינו, עלמא דשיקרא. שופטים, עורכי דין, מכירים, איך העורך דין ההוא, דיברתי לכם פעם שייצג את הרוצח ההוא. היה איזה רוצח בדם קר, אבל הוא תמיד הכין לעצמו כמה שהיה שודד ורוצח וגונב וחומס וגוזל, אבל היה לו תמיד כסף לעורך דין הכי טוב. העורך דין שלו היה שנס מותניו, קפל שרבולים, מכה את השופטים, שוק על ירך. מכירים את העורכי דין האלה? אלופים. יהפוך לך את הרוצח הכי נתעב ליושב ראש חסדי נעמי. ככה, לך תמונות, וימתח קווים לדמותו, ועדויות אופי, איך הוא מחלק תיקים, וילקוטים, לילדים, למשפחות נזקקות. צדיק עם תמונות איך הוא מחזיק לילדים בכיתה א', ביום הראשון את היד, מעביר אותם את המעבר חצייה. אתה לא מאמין שזה רוצח. סיפור פעם על אותו עורך דין שייצג איזה רוצח נתעב, כך סיפר רבנו עובדיה יוסף, כשרצה לדבר בגנות העורכי דין. אל תעש עצמך, אומר התנא באבות, אל תעש עצמך כעורכי הדיינים. אחרי שהוא מייצג ונלחם עם השופטים על הלקוח שלו, על הרוצח. אחרי 3 שעות נסתיים הדיון, השופטים רוצים לשבת עם עצמם, לקבל החלטה לפני פסק דין. העורך דין עם הלקוח שלו הרוצח מתיישבים בקפיטריה, במזנון של בית המשפט, ללגום כוס קפה עם טורטית, עם טוויסט. זכה עליו דעתו של העורך דין, הוא הרגיש שהוא עשה עבודתו, אמר לו, תגיד, אמר ללקוח שלו, תראה, מה הם יפסקו? אני אגיד לך את האמת, אני לא יודע, אבל בינינו, איך הייתי עד עכשיו? נתתי פייט, איך היה? אמר לו, גם אני לא יודע מה יפסקו, ודבר אחד אני בטוח, שכנעת אותי שאני לא הרוצח, עזוב את השופטים, אותי שכנעת. מכירים את העורכי דין האלה? כן, זה בעולם הזה. עלמא דשיקרא. אצל הריבונו של העולם, אל אמונה ואין עוול צדיק וישר. אשר לא ייקח שוחד. אין אצלו משוא פנים, אין מקח שוחד, אין כלום. אז מה זה דין קשה? דין הרפיה. מה פירוש? יום קשה, יום חלש. מה כתוב רבותיי בזוהר הקדוש הזה? אומר הרב דסלר, עליו השלום, מסביר דברי הזוהר הקדוש, מה רצה? אומר, צריך לדעת רבותיי שישנם 2 גישות. איך הקדוש ברוך הוא ניגש אצל ברוריו לשפוט ולדון אותם. יש 2. יש אחד שזה מפחיד, ככתוב בספר תהילים, במשפט תבוא את עבדיך, לא יצדק לפניך כל חי. אם הקדוש ברוך הוא בא אחד על אחד, עם כל אחד מבני האדם, אין אחד שיעבור חלק. אם הקדוש ברוך הוא בא לבחון אותך, אתה לפי מעשיך, לתת לך עוד קרדיט, עוד שנה טובה, אין הרבה סיכויים. כי גם מאיתנו מי שעשה, מי יכול לנופף? עשיתי. אומר הפסוק, מי הקדימני ואשלם? מי הקדים אותי? מזוזה, נתתי לך בית. ברית מילה, נתתי לך בן. מי הקדים אותי?
והעשייה שלנו תמיד היא עם הפגמים והמומים והחסרונות והנגיעות. זה אם הקדוש ברוך הוא בא עלינו אחד על אחד, צריך לדעת שזו סכנה גדולה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? חתר חתירה תחת כיסא כבודו, וישנה עוד התנהלות ברוב רחמיו וחסדיו עלינו, והיא שהקדוש ברוך הוא, רבותיי, דן את האדם לא ביחס רק לעצמו, אלא ביחס לכלל שלו, לכלל כולו. כמה תרומתו לסביבה, כמה אנשים תלויים בו, זקוקים לו, אם חלילה וחס יקרה לו משהו, ירגישו בחסרונו, יצטערו בצערו. כמה אנשים כאלה יש? זה כבר גישה אחרת, זו גישה טובה. מצד אחד היא טובה. פעמים רבות היא יכולה לגאול ולהושיע ולהציל אותנו. פעם הזכרתי מה שהוא מביא בשם הגאון מווילנה. הגמרא אומרת, הגמרא אומרת מסכת שבת, ק"ו, אחד מבני החבורה שמת, ידאגו כל בני החבורה. כך יש בחז"ל. יש חברים, קבוצת חברים, חברים במועדון ג'יפים. כל אמצע החודש יש לבנה במילואה, הם מטיילים. חברים טובים. אחד מהם שמת, כולם צריכים לדאוג. קל וחומר מבני המשפחה מת מישהו, כולם צריכים לדאוג. כמה פעמים יצא לי, לצערי, לבוא לנחם אבלים. ביום הראשון הם עוד מתבוססים בצערם ובבכייתם. זה ביום הראשון. שני, שלישי, הם כבר, אם היה תלוי בהם, היה כאן מתרחץ. מתקרבת שבת, הוא כבר חוזר להרגלו, כבר מכין את העיתונות, לעקוב אחרי השחקנים מי בהרכב, לא בהרכב. ואם זה אחרי שבת יום ראשון, זה כבר כמה עיתונים ובודקים אם אין סתירה מעיתון לעיתון, אם אין העתקות. כבר קוראים את העיתון ספורט, כל בני המשפחה בעיון גדול. לך תסביר להם, בסדר, אנחנו מצטערים בצערו, חסר, הכל טוב ויפה, אבל מה אנחנו עכשיו? נעצור את החיים. אמרתי לו, בבא, ביהדות, וכך גם כתוב ברמב"ם, וזו הגמרא, אחד מבני החבורה שמת, ידאגו כל בני החבורה. לא להצטער בצערו. הוא מת, ואתה שייך, קרוב משפחה, חבר, יש לך צער שהוא הלך, אז תדע לך גם אתה על הכוונת. אחד מבני החבורה שמת, כל בני החבורה צריכים לדאוג על מי? על עצמם. זה משהו חדש. כשאמרתי את זה פעם אחד המקומות, נפל לו העיתון ספורט מהיד, מהפחד, נפל לו. הוא אמר, מה, אני על כמה? אתה על הכוונת, כן. תדע לך, זה לא, אני לא בא להפחיד אותך, זה גמרא. אחד מבני החבורה שמת, שמעתם את המילים? ידאגו כל בני החבורה. למה? למה זה כך? משה רבנו עליו השלום, בהספד האחרון, בתוכחה האחרונה שהוא מוכיח את עם ישראל, פרשת האזינו השמיים ואדברה ותשמע הארץ עם רפי. על אדוני תגמלו זאת, עם נבל ולא חכם, הלא הוא אביך קניך. הוא עשך ויחוננך. מי זה הקדוש ברוך הוא? אתה רק בא עלינו בטענות איך אנחנו כפויי טוב. מי הוא? אמר להם משה רבנו, תנו לי זה פסוק וחצי, אני אגיד לכם מי זה אלוקים. מי זה? אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. הקדוש ברוך הוא אל אמונה ואין עוול. אין אצלו, מילה שלו זה מילה, אין אצלו עוול, צדיק וישר הוא. שמעתם איזה שבח? שמעתם פה איזה תוספת שבח על אלוקים? אני לא שמעתי כלום. צדיק זה צודק, אפילו לא אמר עליו חסיד, מתחסד עם ברואיו, לא. לפנים משורת הדין, לא. צדיק, צדיק.
זה נורמלי. כל אדם נורמלי, רק תהיה צדיק, לא יותר. ישר, ודאי, מה ישקר? אחד ביקש לשמש רב בקהילת בית הכנסת יוסף תהילות. אבל פה הרף גבוה, אז הוא רצה להצטעד עם המלצה, הלך לרבנו עובדיה יוסף, שומע יוסי? שהרב ייתן לו המלצה, אמר לו ודאי, בחום, כתב לו המלצה, סגר אותה, אמר לו זה אל תראה, כדי שתמשיך להישאר ענוותן כהילל, אל תסתכל מה כתבתי עליך, קח את ההמלצה במעטפה, תמסור לשבעת טובי העיר, תמסור לגבאים בוועד. טוב? הוא נכנס, מבסוט, כמו טווס, הרב עובדיה המלצה. כן? תגידו תודה עם המלצה כזאת של הרב, אם אני באתי רק להיות רב אצלכם. הייתי יכול להתמודד על הרבנות הראשית לישראל. המלצה של הרב. טוב, פתחו את ההמלצה, מסתכלים את המכתב טוב טוב, היו בטוחים שהם לא קוראים טוב. החליפו משקפיים, שפשפו את העיניים. הרב כותב, אני ממליץ בחום, ואשרי הקהילה שתזכה, ויהיה כתר לראשה, זה הרב פלוני בן פלוני. הלאה, מי הוא? אני מעיד עליו, אומר הרב, שהוא לא שותה. הוא לא משתכר באפריטיף אחרי התפילה בשבת, לא תמצאו אותו משחק קלפים, או משקר, או גונב. לא, הוא לא גנב. קחו אותו, זה רב טוב, הוא לא גנב. תסתכלו עליו, אמרו לו, אתה בטוח שהרב צייד אותך בהמלצה הזאת להיות רב, או אולי שלח אותך לעבוד בשב"ס אולי. אתה בטוח רב? מה הוא כתב עליך? אנחנו לא מוצאים איזה שבח. אתה לא גנב, חסר שתהיה גנב. תגיד איזה משהו מעל הנורמלי, מעל הממוצע. מה יש למשה רבנו להגיד על אלוקים, חברים? מה הוא אומר? בואו תעזרו לי, בואו נעקוב אחרי הפסוק. מה הוא? אל אמונה. מילה שלו זה מילה. לא שמעתי משהו מעל הנורמל. אין אצלו עוול. לא עושה עוולות. צדיק, צודק, ישר, לא משקר, לא גונב, לא משחק קלפים. כך שואל מי? הגאון. כך שואל הגאון מווילנה, אומר, אני לא מבין את השבח, לא מבין מה משה רבנו רוצה. זה מה שיש לך להגיד על אלוקים? זה הכל, אל אמונה ונבל, צדיק, ישר. הוא מוטיב לה והוא מפרק לה. הוא טוב. אומר הגאון מווילנה, תירוץ. וכשתעמיק חקר, אומר הרב, לא תמצא שופט בשר ודם, עלי אדמות, שיהיה גדול שבחכמים, גדול שבסנהדרין, אין לך שופט בשר ודם, שאפשר לומר עליו שהוא יכול לדון דין אמת לאמיתו. היו לא תהיה, לא יקום ולא יהיה, לא יכול להיות. מה אתה אומר? מה אתה אומר? גם מבין לה, הסנהדרין לא ידונו דין אמת? אמר כן, אי אפשר, בשר ודם לא. תסביר הרב, תסביר מה אתה מתכוון. אמר להם, תפסו אדם רוצח נתעב, חדל אישים, שפל אנשים, בדם קר רצח אנשים. לבסוף שמו עליו השלטונות, הביאו אותו לפני הדיינים. אפילו הרוצח ידע שיכל לחגוג עד שנתפס. מי שנתפס אפילו לא מנסה להפך בזכותו, לסנגר, מה יש לי להגיד? אחרי כל הגופות וכל החללים וכל הבתים וכל ההריסות, ודאי שחדתו להמית, הוא לא מצייץ. אז השופטים כבר בדרכם לחוץ את דינו, לתלות אותו בכיכר העיר. רגע לפני שהשופטים רוצים לפסוק את דינם, נפתחו דלתות בית הדין, בית המשפט. נכנסה איזו אישה אחת, התחילה לצעוק, מי את? מה עושה פה? זה בעלי הרוצח הזה, זה בעלי. מה את רוצה? אם אתם תהרגו אותו, אני אהיה אלמנה. מה עשיתי שאני אחיה מהיום אלמנה? על השופטים, בחיים שלהם לא שמעו כזאת טענה. הם עוד נסים ככה לעכל את הנתונים, עוד פעם נפתחו דלתות בית הדין, בית המשפט, נכנסו 11 ילדים, 11 כוכביה, 11 כוכבים. ילדים. השופט שואל, מה זה? יש פה שביתה? מה זה? מה זה? אמרו לו, לא. כל אלה
זה הילדים של הרוצח הזה. נציג של כל הילדים האלה. כבוד השופט, אם אבינו חטא, רשע, מה אנחנו אשמים שתהרגו אותו ואנחנו נחיה מהיום היתומים? אחי ורעי, יש צדק בטענתה של האישה? יש צדק בטענתם של הילדים? יש צדק או אין צדק? יש צדק. פעם שמעתם איזה שופט שישנה את פסק הדין בגלל הטענות האלה? לא. אפילו השופטים האלה שתמיד אצלם הפוך. אתם מכירים את הליצנים האלה? אלה שממנים את עצמם, חבר מביא חבר. מכירים אותם? גם הם. פעם סיפרו על אחד, הרג את אביו ואת אמו. רצח את אבא ואת אמא. לקיים מה שנאמר, כבד אביך ואת אמך. כבד אביך ירה לו כדור בראש ואת אמך. הביאו אותו לפני השופטים האלה, הבג"ץ. היה בלגן במדינה, רצו להסתער, לערוף את ראשו. אבל השופטים האלה, הם יש להם חשיבה מחוץ לקופסה, אתם מכירים, הם מיוחדים. כן. אז שאלו ככה, הם רגועים, אמרו לו לבן הזה, מה יש לך לטעון לזכותך? תראה, אמר להם השופטים, תרחמו עליי, אני יתום. השופטים אמרו, תשמע, זו טענה גאונית, אתה עדיך להיות אחד מעורכי הדין הגדולים במדינתנו הקטנטונת. אתם מכירים את האלה? קוראים לזה ביידיש פומפקר. זה פומפקר, כמו איפכא מסתברא, תמיד יעשו לך הפוך. אבל גם ההפוכים האלה, לא נראה לי שיפטרו האדם רוצח בגלל טענת אשתו, אלמנה, או ילדיו יתומים. אבל אני שואל אתכם שאלה, יש צדק בטענת הילדים? כן. טענת האישה, יש צדק? כן. יש שופט שישנה את פסק הדין בגין כך? לא. למה? לא, אין לו לדיין על למה שעיניו רואות. רצחת אתה, זה עון שלך. מכאן אתה אומר, תשמעו טוב, אמור מעתה דין אמת לאמיתו, יכול להיות בעולם הזה? לא. כשאני אפסוק הם על הרוצח הזה גזר דין מוות, אתה יכול להגיד שאף אחד לא נענש על לא עוול בכפו? אתה לא יכול להגיד. יש מעטפת ראשונה ושנייה, שגם הם נענשים, מצטערים, אבל לכאורה לא מגיע להם, אבל זה שופט בשר ודם. אומר הגאון מווילנה, זה אמר להם משה רבנו, אצל הריבונו של העולם זה לא כך. כי הוא אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. אם הקדוש ברוך הוא יעניש מישהו מבריאותיו, ויהיו אחרים שיצטערו ויסבלו, ולא מגיע להם, אז הקדוש ברוך הוא אפשר להגיד עליו שהוא צדיק וישר. אז איך יוצאים מהסבך הזה? אומר הגאון מווילנה, חייב אתה לומר, שגם אם נגזר לפעמים על האדם דבר קשה מאוד, להרוג אותו, לעשותו חולה, לפגוע לו בפרנסתו, אבל יש אנשים סביבו שיצטערו אם ישמעו שקרה לו משהו, אם זה בני ביתו, בני משפחתו, חבריו, אם הם יצטערו שישמעו מה שקרה לו, ולהם לא מגיע להצטער, אומר הגאון מווילנה, כמה שהקדוש ברוך הוא אל אמונה ואין עוול, הוא צדיק ישר, אז מה יהיה? הוא יוותר לאותו אדם ולא יפגע בו ולא יעניש אותו, גם שמגיע לו להענש, אבל לא בשבילו הוא נמלט. בשביל מי? בשביל הסביבה. אז אם לא באנו לשיעור בעזרת השם להגיד את היסוד הזה, דיינו. הבנתם למה אחד מבני החבורה שמת, ידאגו כל בני החבורה? למה ידאגו? יש לכם צער על זה שאחד מת? כן. ואלוקים לא לקח אתכם בחשבון. אם הייתם חשובים בעיניו, והוא היה חס על צערכם, ולא מגיע לכם להצטער, אז מה הוא היה עושה? הוא לא היה נלקח. אם הוא נלקח, ואתם מצטערים, ואלוקים לא סופר אתכם, זאת אומרת שגם אתם על הכוונת. רק הוא בינתיים הראשון מתקדם, תיזהרו גם אתם. זה ההשקפה היהודית, מפחיד. אחד מבני החבורה שמת, ידאגו כל בני החבורה. מה צריך לעשות? אבל אומר הרמב"ם. מה צריך לעשות בשבעת ימי האבלות?
מה צריך לעשות? להתכנס בתוך עצמך, חשבון נפש. כתוב בשולחן ערוך, אם במהלך השנה של האבלות נולד בן במשפחה, נתרפא כל המשפחה. מה זה נתרפא? ממה נתרפא? אחרי השבעה הוא ממשיך מכון כושר, בריא, פרופיל 97. מה זה נתרפא? יש מידת הדין מתוחה על הבית הזה. למה מידת הדין? כי אחד מבני החבורה שמת, ידאגו כל בני החבורה. הבנתם איך זה עובד אצל הקדוש ברוך הוא? כך היא המידה. זה הפירוש החי ורעי, אל אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא. כי הוא ורק הוא, מי שאמר והיה עולם, מי שחותמו אמת, אז אצלו הדין והפסק דין מחויב להיות אמת טוטלי. אז בואו נעצור רק רגע עכשיו, לפני שנשכח את השאלה, לפני שנעשה סיכום לקראת יום הגדול, יום הדין. זוכרים את השאלה בתחילת השיעור? עם ישראל חשבו למנוע את מותו של משה רבנו. איך ימנעו את מותו? אנשי המבול ימנעו את נוח פיזית מלהיכנס לטבע, הבנתי. למנוע את בני ישראל מלצאת מארץ מצרים, הבנתי. איך אפשר למנוע אדם שימות? לא ניתן למוניטור מה? מה לא ניתן למוניטור שיראה קו ישר? מה אתם יכולים לעשות? מגיע זמן, אלוקים לוקח נשמתו, ומה אתם יכולים לעשות? תחבקו אותו עד מחר, תחזיקו אותו, תחזיקו גופה. ברגע שהעם זועק, אנחנו לא יכולים בלעדיו, לא יכולים בלעדיו, אתם יודעים מה המשמעות? יהיה לנו צער גדול, ריבונו של עולם, אתה לוקח אותו. זה כבר, הקדוש ברוך הוא מחשב מסלול מחדש. גם אם נגזר על משה למות, יש לאלוקים עכשיו חשיבה אחרת. מה היא? יש את הסובבים. ומה אמרנו? שאם הסביבה לא מגיעה לה להצטער, מה עושה אלוקים? מוותר גם למי שלא יצטרך לוותר. זה מה שרצו עם ישראל. איך? אנחנו לא יכולים בלי משה. הוציאנו ממצרים, קרא לנו את הים, הוריד לנו את הסתיו, הוריד לנו מן, נתן לנו את התורה. אי אפשר בלעדיו. מה זה יעשה בשמיים? יעשה בשמיים שכל זה יילקח בחשבון. בזה סברו עם ישראל למנוע את פטירתו של משה רבנו. רק שהקדוש ברוך הוא היה לו חשבון אחר, שלטובת עם ישראל הוא לקח את משה רבנו, ושמשה רבנו לא ייכנס לארץ ישראל ככתוב בספרים, ולא יבנה את בית המקדש, וכשיבוא היום ועם ישראל יחטאו, אז הקדוש ברוך הוא ישפוך חמתו על מה? על עצים ואבנים. אבל אם משה רבנו בידיו הטהורות והקדושות, היה בונה את בית הבחירה, לעולם מיד בני אדם של האויב לא היה שולט בו. אז לא היה אפשר להחריב את בית המקדש. אז מה יעשה הקדוש ברוך הוא חס ושלום? שופך חמתו על מי? זה החשבון של אלוקים. יש לקדוש ברוך הוא את החשבונות שלו. אבל מה הייתה אבמינה? מה הייתה דעתם של עם ישראל, דור דעה, דור מקבלי התורה? איך למנוע את פטירתו? לא יכולים בלעדיו. יגלו את צערם ברבים. ובזה הקדוש ברוך הוא יחשב מסלול מחדש. זו גישה אחרת רבותיי לגמרי. זה אומר הרב דסלר, החבר הנשמע טוב, ביום הראשון הדין קשה, ביום השני הדין חלש, דין הקשי הדין הרפיה. למה ביום הראשון הדין קשה? כי ביום הראשון קודם כל הקדוש ברוך הוא שופט ודן אותנו, אני ואתה. בוא נראה אותך לפי מעשיך, מגיע לך עוד שנה? מגיע לך עוד שנה טובה? זה בוא נבחן את מעשיך, את זכויותיך, את עוונותיך. אבל כמו שאמרנו, אומר דוד המלך, אם במשפט תבוא את עבדך לא יצדק לפניך כל חי, מי יכול לעבור? אמר הקדוש ברוך הוא, אני יקום מכיסא דין וישב על כיסא רחמים. במה זה בא לידי ביטוי? ביום השני הדין הוא דין הרפיה. מה זה דין הרפיה? עכשיו בוא נדון אותך ביחס לציבור, ביחס לסביבה, ביחס לכלל. אם אנחנו מבינים מה שאנחנו מדברים, צריך לשנות דפוס התנהלות שלנו והתנהגות שלנו. יש אנשים, עזב את בית הכנסת כבר חצי שנה. עזב את השכונה, עבר מבית הכנסת. אתה מדבר עם איזה מישהו, אומר לך, הוא עזב? לא שמתי לב. מה זה לא שמת לב? לא שמתי לב.
האמת, מצידי שהיה עוזב ממזמן. אתם מכירים את האנשים האלה? שכשהם עוזבים את השכונה, זה הבשורה הכי טובה לאנשים בשכונה. כשאתה בא לשכונה, אפילו עבר עליך יום הכי קשה, אתה רואה מסעית ליד הבניין. מה קרה? ניסים מקומה שלישית, עובר. הבנתי למה קראו לו ניסים. הקדוש ברוך הוא עשה לנו נס ופלא, ניסים לכל השכונה. שלקח לנו אותו מפה. אתם מכירים את האנשים האלה? והוא צוחק מי שצוחק אחרון, הוא בטוח שהוא שהולך לשכונה יוקרתית, צוחק על כולם, צוחק על כולם. אם כולם ששים ושמחים, רק שתסתלק להם מהעיניים, אתה בצרי צרות, לא בצרות, צרי צרות. ואם אתה עוזב את בית הכנסת, ואף אחד לא מרגיש בחסרונך, אדרבה, שמחים רק שתלך. ולמה לא הלכת עד היום? ובכלל, מי הביא אותך לפה? חברים, אני מכיר אנשים, אני זוכר, היה איתנו יהודי, בעירנו אשדוד, עבר, המרחקים, יש את השכונות הישנות, כמו בכל מקום, וקמה לשכונה חדשה, והוא התקדם. וכאב מאוד לאנשים שהוא עוזב. אמרו לו, מה יהיה? אמרו לו, אחד קם ואמר לו, אני מוכן, כל שבת, אני בא לוקח אותך לפני כניסת שבת, יום שישי, ואני מלווה אותך אחרי התפילה, רק תמשיך להתפלל איתנו. לא יכולים בלעדיך. איך, אם אתה לא פה זה כבר משהו אחר. אתם יודעים רבותיי, אם האדם במדרגה הזאת, מצבו בכי טוב, מצבו מרנין, מצבו מצוין. אם ככה הציבור מגיבים, אפילו עבר, הם יודעים שהוא שם, קשה להם בלעדיו שבת. אז אם ישמעו שקרה לו משהו, איזה צער יפקוד את כולם. אז אתה בידיים טובות. כי אלוקים ביום דין, הוא לא רק אתה והוא, אלא הוא יסתכל על כל הסביבה. ואם להם לא מגיע להצטער בגללם, בגינם, בשבילם אתה נמלט, לא בשבילך. לא יודע אם מותר להגיד את זה, אבל פעם ניגשה אליי אישה אחת, דיברה על איזה עניין, אישה כשרה. אמר לי, כבוד הרב, הימים הכי יפים אצלי בשנה זה תקופת המילואים של בעלי. תשמעו טוב, אישה כשרה, לא חס ושלום, אמרה לי שבעלי במילואים חודש, והלוואי יוסיפו לו, כל המוסיף מוסיפים לו. התקופה הזאת הכי טובה לי בבית. אתם מבינים רבותיי את המשמעות? אתם מבינים את המשמעות? אשתך אשת חיקך, טוב לה שאתה לא בבית. למה? כי כשאתה בבית, כל בני הבית זה שק אגרוף. כל העצבים, כל מה שעובר, כל מה שזז, עליהם. מה חשבת? איך סיפרו על אותה אישה שמת בעלה? מת בעלה. הספדים והספדים, בקיצור, הסגן של אלוקים. סיפרו שאחרי השבעה מצאו אותה מסכינה, הלכה לבית הקברות, חפרה ליד בעלה, ליד הקבר. חשבו שהשתבשה, כנראה חסרונו עשה את קשו אליה, דיברו, הראו שהיא שפויה, מה את עושה פה? פורטונה, מה את עושה פה? מה את חופרת? לא יפה. אמרה, אני רוצה לבדוק, אני לא יודעת, נראה לי שהספידו מישהו אחר, זה לא בעלי, אני רוצה לדעת אם באמת הם לא טועים. אני מכירה בעל אחר, ואלה דיברו עליו. אוי ואבוי מי שמצבו כך. הנה עוזר לזה ועוזר לזה, התקלקלה מעלית על 11 קומות ברגל, קומה 9. יצאה לו השכנה, אמרה לו, ניסים, עפק, המכונת כביסה. בשמחה. שמחה. עבר עליו באמת יום קשה, אבל בשמחה גדולה, תיקן לה את המכונה, סיים הכל, לא, אני רואה שזה קשה לך, לא, אני לא אצא מהבית עד כי בשמחה תצאו. סיים הכל, עלה לביתו. אמרה לו אשתו, תשאל הילדים וזה המנורה, קשה לי להחליף את המנורה בחדר של הילדים. וואו, מה אני אעשה איתך את? איזו אישה קשה, את אמרה לי אמא שהיא לא התחתן איתך, הזהירה אותי, לא שמעתי לה. מכירים את הבעלים האלה שעוזרים בית הכנסת בשכונה, בעבודה, איפה לא? עד הבית, עד שהדלת נסגרת ופיבי לא מכירה כלום, מכירה רק. רבותיי, צריך להיזהר מזה.
צריך מאוד מאוד להיזהר מזה. יכול אני עוד לעלות עליכם ולהעריך עליכם, אבל גם הזמן בוגד וגם עייפים. אבל אני חושב שהמסר ברור, נכון? המסר ברור. כשבא פעם יהודי למרן החזון איש, אמר לו, כבוד הרב, אפשר לעשות ביטוח חיים? מה זה ביטוח חיים? יקרה לי משהו, אם חס ושלום אדם ימות, יאבד מה שנקרא אובדן כושר העבודה. נכון, אז מי יפרנס את המשפחה? אז הוא רוצה להכין ביטוח, מותר הלכתית, או זו השתדלות שאני חורג מגדר הביטחון. מותר או לא? אמר לו חזון איש מותר. אגב, יש תשובה לרבנו הגדול ביביע אומר, מרן רבנו עובדיה, מותר, זו השתדלות שמותרת. אז החזון איש אמר לו מותר. תודה רבה כבוד הרב, הנה ממך אני לסוכן ביטוח. הוא בא לצאת, אמר לו, אבל אני אישית אומר לך אל תעשה. כבוד הרב, אולי לא הסברתי את עצמי טוב, עוד הפעם. אני אסביר לך בדיוק מה זה הביטוח הזה. חזר חזון איש בשים לב, מקשיב. אין הבנתי אותך, מה עכשיו הרב, מה אתה אומר? אמר לו מותר, אתה יכול ללכת. הוא בא לצאת, אמר לו, אבל אני אומר לך, אני אוהב אותך, אל תעשה. כבוד הרב, אתם הרבנים, אוהבים לסבך את מותר או לא? תסביר, אני לא יודע. אמר לו החזון איש הלכתית מותר. אבל השקפתית, באמונה, בדת היהודית, לא כדאי לך לעשות. אמר לו למה? אמר לו הרבה פעמים, הקדוש ברוך הוא כבר לא מתכנן לתת לנו חיים טובים. נתן לנו הרבה הזדמנויות, בגדנו, אשמנו, מרדנו. זהו, אלוקים כבר לא מתכנן עוד שנה טובה. או לפגוע בנו, חס ושלום, או בריאותית, או בפרנס, לא מתכנן. אמר לו, מה זה נוגע? אמר לו, אבל הרבה פעמים אלוקים נותן לנו עוד שנה טובה ועוד שנה טובה, לא בגללנו, לנו לא מגיע, אבל בשביל האישה, שהאישה לא תצטער, יהיה מי שיפרנס אותה ואת הילדים, אז בשביל האישה והילדים אלוקים נותן לנו עוד שנה טובה. אמר לו, אם חס ושלום אתה לא עובר, ואת אשתך סידרת עם ביטוח, אז מי יציל אותך? אז אני מציע לך, כדאי לך תמיד להשאיר את אשתך, מה? אין ביטוח חיים, היא תלויה במי? בך. בשבילה אתה תקבל שנה טובה. אמר לו, כבוד הרב, ירבו כמותך בישראל, אני לא עושה ביטוח, כל הכבוד. ככה אני אוהב. הבנתם מה זה השקפה של אדם גדול? זו ראייה של אדם. ככה צריך לראות, ככה צריך לחתור כל הזמן, לחתור, להיות, מקבל כל אחד בסבר פנים יפות, להיות וטרן. לקח לך את ההפטרה, בדיל ויעבור, ישב לך במקום, בדיל ויעבור. אז מה קרה? אמר לך משהו, בדיל ויעבור. צחקתי איתך, איתי לא צוחקים, שמוע אותו. יש את האנשים ופתאום שם לך איזה פנים, אתה חושב שאתה בהיטלר. צחקתי איתך, למה מה אתה? לא צוחקים איתי, לא צוחקים איתך. כל מידותיו של הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה. איך אמרו? מקם. יש לקדוש ברוך הוא מקם. מידה, ראשי תיבות, כנגד מידה. אי אפשר לצחוק איתך, איתי לא צוחקים. כשאתה תבוא לפני הדין, הקדוש ברוך הוא יגיד לך, תקשיב, איתי לא צוחקים. אין אצלי מעידות. שמעת? אין... איתי לא צוחקים. להרבות חברים וחברים טובים. חברים טובים שילקחו בחשבון ביום דין. שגם אם חס ושלום לנו לא יהיה מגיע לצלוח את התעלה, לקבל עוד שנה ושנה טובה, יגיד הקדוש ברוך הוא, יימח שמך, לא בשבילך, לא בשבילך. אתה, מזמן הייתי תולה אותך עם האמן על עץ גבוה. לא בשבילך, אלא מה? בשביל הסביבה. וואי, כמה אנשים הצטערו, אני אצטרך, אומר הקדוש ברוך הוא, לבוא בדין עם הרבה אנשים, ולהם לא מגיע אם ישמעו שקרה לך משהו, אז לא בשבילך, לא בשבילך, בשבילם. זה היום השני. יהי רצון שנפנים את המסר. ייזהר אדם הרבה בעניינים שבין אדם לחברו. ככתוב במשנה, עבירות שבין אדם למקום יום הכיפורים מכפר. עבירות שבין אדם לחברו, אין יום הכיפורים מכפר, עד שירצה את חברו. נזכה לשנה טובה, אמן ואמן. רבי חיינה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זה כל זה בהם תורה מזאת שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר